הוא כמדי שבוע משהו קטן וטוב. כשמדברים על שכנות טובה, אנחנו חושבים בדרך כלל על השכן שדופק בדלת של השכן ממול ומבקש כוס חלב או אולי סוכר, אבל מה קורה כשהשכן מהדלת של יד זקוק לחיליה? כמה אנשים אתם מכירים שיסכימו לסכן את חייהם כדי להציל אדם אחר שהוא אפילו לא בן משפחה? כנראה לא הרבה. השבוע פגשנו אחת כזאת, קוראים לה פנינה לוי אפריאט מאשדוד. הם לשני ילדים שראתה איך השכן של היורי הופך לאט לאט מאבא במשרה מלאה לחולה סופני שמחובר לדיאליזה ולא מסוגל לטפל במשפחתו. פנינה החליטה לעשות מעשה. הנה משהו קטן וטוב. קוראים לי פנינה לוי, בת 44, נשואה ואם לשני ילדים, והחלטתי לתרום כליה ליורי, השכן שלי, כדי להציל את חייו. העיקר שאתה תחלים, יורי, זה מה שחשוב לי. קוראים לי יורי, בן 49, נשוי פלוס 3 ילדים. לפני כ-9 חודשים גיליתי שרק השתלת כליה תציל את החיים שלי. בבוקר אני מתחיל עם כל התרופות. יש המון, אני לוקח איזה 14-15 תרופות. בשעה 3-4 אני כבר נוסע למרכז הרפואי, עושה את הדיאליזות, ואשתי מחזירה אותי הביתה, והגוף סובל, כל היום סובל. בחודשים האחרונים אני רואה שהבן אדם הוא לא אותו בן אדם. אני קולטת מבחינה חיצונית, עיניים קבועות, עיניים אדומות, דומעות. אני רואה את הילדים שלו יורדים במעלית, הילדים ממש ממש רואים עליהם. פשוט עצובים, עצובים, קבועים. הילדה שלו בגיל של הבת שלי. קלטתי שהבן אדם במצוקה. נכנסתי פשוט לגוגל לראות על הכליות, ובאמת הבנתי שהמצב קשה מאוד. אנחנו גרים כבר 14 שנה אחד מול השני. סך הכל יחסי השכנות שלנו הם רגילים, אין משהו מעבר לשלום שלום, בוקר טוב, אפילו אצלם בבית אני אולי פעם אחת נכנסתי אליהם הביתה. פנינה יצרה ונעמדה ואמרה לי, יורי, אני מעוניינת לתרום לך. אותו רגע שהיא אמרה לי את זה, התחילה לתת לי דמעות ו... הוא ישב באוטו והוא לא היה מסוגל לצאת. הוא ככה רעד ביד, עם היד, הוא שם את היד על החלון והוא רעד. לא הבנתי בהתחלה שיש פתאום, שיש דבר כזה שיכול להציל את החיים שלי. אני מפרש כבודותך שלך. אני מפרש כבודותך. שכנה יוצאת מזה, יש עוד בעולם, אני לא יודע. איזה שכנה עושה דבר כזה כמו נשק. אני מאוד גאה באשתי, אני גם מאוד מודאג. אני לא יודע אם משתגע, אבל החלטה לא פשוטה. אני לא בטוח שיודעת במה זה כרוך, אבל אני עדיין לא מעכל את זה. שיש בן אדם שלקח את זה כל כך עמוק וכל כך את הכאב שלי והרגישה מה אני צריך. בלי שאני אגיד לה אפילו, בלי שאני אשוחח איתה על זה. הרגישה שאני צריך כליה. זה לתת חיים לבן אדם. אין דרך לגמול אנשים כאלה. לא בכסף, לא בשום דבר. אתה יכול רק להמשיך לעשות טוב לאנשים אחרים.